לוקו. בוא נשחק בלא לנשוך. לא לנשוך. לא לנשוך. איי! לא מצחיק. לא מצחיק. לא לנשוך. לא לנשוך. איי! אתה קולט גם את האצבע? כן, בטח. לוקו. לא לנשוך. לא לנשוך. איי! אבל זה לא מצחיק מה שאתה עושה לי. תגיד לי, מה אתה עושה? איי! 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 לא לנשוך! איי! אח! אח! זה לא מצחיק. זה לא יפה. לא נושכים את האבא. לא נושכים את האבא. איי! איי! אח! מי נושך? לא! לא לנשוך. לא! לא! תגיד, לא לנשוך. לא לנשוך. איי! אח! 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 ממש מצחיק. לא מצחיק. איי! איי! לא! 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 כן! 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 לא! כן! אח! לא לנשוך. לא לנשוך. לא! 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 תבין שיקה. תבין שיקה. תבין שיקה. תרקוד. לוקו, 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 לוקו. תרקוד. כן. כן. לקו, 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 לקו. עכשיו תגיד, מי מטומטם? מי מטומטם? לוקו, נכון. מי מטומטם? נכון. לוקו מטומטם? כן? לא לנשוך. איי! לא לנשוך. לא לנשוך. לוקו, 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 לוקו. מי מטומטם? מי מטומטם? נו, אבל תגיד לנו מי? מי? לוקו. תבין שיקה. מה אתה עושה? יפה לך. תבין שיקה. לוקו. לוקו? זה נראה לי רפלקס הקאה כזה, לא יודע. אתה מזיז את כל הצבא? הנה ככה. מה זה? תגיד ביי ביי. ביי ביי. שלום. תגיד שלום. לוקו? לוקו, תגיד שלום. לוקו? תגיד שלום. נו? ביי ביי. ביי ביי.